כמה פעמים כבר קרה לכם שאתם מחוץ לבית ונגמר לכם הסוללה בנייד ומחפשים איזשהו שקע ולא מוצאים? אז אני חשבתי על פתרון מתן סולארי. המתן הזה קניתי אותו מאתר אורוביי, אתר סיני חדש יחסית. המתן הזה מגיע בכמה צבעים, בתכלת, באפור, בשחור, באדום, בצהוב. שלי הגיע בשחור. המתן שלי הגיע בצבע שחור. יש לו דיזיין די נחמד, אין לו כפתורים, אין לו כלום. הוא מגיע עם חיבור USB, חיבור מיני USB. זה הפאנל עצמו. הפאנל הוא אמור להוציא סביבות 0.7 ואט, את זה לא הצלחתי למדוד. הוא מוציא החוצה, הוא פולט, מצלמה תתכוון, האוטפוט שלו 5.5 וולט עם 0.8 אמפר. את זה בדקתי עם מנוע וראיתי שהתוצאה היא מדויקת כמו שכתוב. גם זה יכול להיות. החסרונות במתן הזה זה שכדי להטעין אותו אתם צריכים להיות כל הזמן בשמש. נגיד עכשיו אני בתוך הבית והוא עדיין מטעין את עצמו, אבל כשנחבר אותו לאיזשהו מכשיר נייד, הוא יגמור את הקבל שלו ויצטרך לקבל עוד אור שמש כדי להמשיך להטעין, אפילו שהסוללה עצמה מוטענת. זאת אומרת שבלילה אי אפשר ממש להטעין אותו מהסוללה, אלא אפשר אולי להשתמש בו כמקור עזר בנוסף. המכשיר מגיע עם 5 חיבורים. העיקרי ביניהם זה שהכי שימושי זה לאייפון, יש פה חיבורים לגלקסי, לנוקיה, רוב החיבורים הסטנדרטיים. הוא מגיע עם כבל USB שמתאם בין ה-USB לשאר המתאמים. מגיע עם הוראות שימוש חצי ברורות בסינית ובאנגלית, וגם כמה זה עובד. בואו נחבר את המטען. כך, אייפוד. הוא מטעין. אפשר לראות שהוא מטעין. צבע הלד משדר לנו שהוא בהטענה. כשהוא בהטענה באור השמש אז הוא יהיה רק בצבע ירוק. רק בצבע ירוק. אפשר לראות לכם שהוא בהטענה. הקיבולת של הסוללה היא לא כמו שכתוב במפרט באתר. באתר כתוב 3 אמפר לשעה ועל המכשיר כתוב 2.6, שזה באמת מה שאני הצלחתי למדוד, זה היה נכון. המתן עצמו ניתן תוך בערך 8 עד 12 שעות, תלוי בעוצמת השמש. זה יטעין את המכשיר, מה שהם רוצים להטעין, תוך 3-4 שעות, וזה תלוי באיזה מכשיר אתם משתמשים ובכמה הצלחתם להטעין את המטען באור השמש. חסרונות, כמו שאמרתי, זה שהוא חייב להיות באור שמש כדי להמשיך להטעין. זה רעיון נחמד שהוא חצי פרקטי, נחמד למקרה חירום. המתן עצמו עולה $22, יחסית זול לגאדג'ט השבועי שלי. ציון סופי 6.5, לא הכי יעיל, אבל נחמד כעיקרון. אולי נחפש משהו אחר בזמן הקרוב.